זה הפרקט גומי, שימו לב, הנה זה מתקדם, כל האזור היה לא נראה טוב, ועכשיו זה האזור שצריך לסיים. זה הסוג של הפרקט, מאוד גמיש, מיוחד ופשוט, אפשר לשטוף אותו במים. תראו איזה הבדל בין מקום שלא נעשה פרקט ובמקום שכן נעשה פרקט. תראו את ההבדלים, איזה יופי, בין פרקט ובלי פרקט. זה באמת נותן ארומה ויופי אחר לחלוטין, וזהו, אחלה, תודה.